ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים. שני חיי שרה. הפסוק הזה אומר דרשני. פשט. זה מה שאנחנו עוסקים, פשט. כפל של דברים. 100 שנה. 20 שנה. 7 שנים. כותבים 127 שנה או 127 שנים. עוד פעם. שני חיי שרה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. דבר שלא מופיע, אין איזה שום צידוק בתחביר, בכללי השפה, לבנות משפט בצורה כזאת. זה היה קשה לרשי. למה זה? מביא רשי את המדרש, הדברי חז"ל. לכך נכתב שנה בכל כלל וכלל. קטע, קט, שנה. שנה, שנה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. לומר לך שכל אחד נדרש לעצמו. בת 100 כבת 20 לחטא. מה בת 20 לא חטאה? שרינה בת עונשין. אב בת 100 בלא חטא. כתוב בגמרא, שבבית דין של מטה דנים אדם מגיל 13 ואישה מגיל 12, אז הם נכנסים לאחריות לעונשין. אבל בבית דין של מעלה רק מגיל 20. בבית דין של מעלה מענישים אדם רק החל מגיל 20, שהוא הגיע לבשלות שכלית. ולכן מתגייסים לצבא רק בין 20 ומעלה, כמו שכתוב בתחילת ספר דברים. אם כן, הפסוק נלמד כך. כמו שבגיל 20 לא היה לשרה שום חטא, צדקת, כי בכלל עוד לא עברה את הקו של האחריות המשפטית ביחס לבית דין של מעלה. ככה גם בת 100. צדקת, נקייה או טהורה. בלי שום חטא ועוון. זה כבר שבח גדול. לכן כתוב שנה. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה. 100 שנה ו20 שנה, אחד שווה לשני. גם אחר כל כך הרבה שנים, נקייה או טהורה, כמו מלאך. וממשיך רשי, ובת חף כבת 7 ליופי. זה פסוק שכבר נידון אצל כל המפרשים. תמוה. 20 שנה ו7 שנים. אז מה הפירוש? בת 20 כבת 7 ליופי. מתי אישה יפה יותר? בת 7 או בת 20? לכל ברור שבת 20. ולא ילדה צעירה בת 7. אז מה ברש"י אומר שבגיל 20 היא הייתה כל כך יפה כמו גיל 7. ומה עוד שעלינו לזכור? כתוב בגמרא ששרה הייתה האישה הכי יפה בעולם. זה מה שאברהם אמר שהוא בא, הנה אתה ידעתי כי היא שפת מראה, ולכן חמדו אותה גם המצרים וגם הפלישתים. וברור לכולם שאישה מגיעה ליופי בגיל 20, ולא בגיל 7. אמרו המפרשים הפירוש ככה. ילדה בת 7, לא רק שהיא עוד חסרה את היופי הנשי, בכלל לא שמה לב על זה. היא עסוקה במשחקים שלה ובחברות שלה, ואני לא יודע מה עושים, רוקדים על החבל. היופי לא מלא לה את הראש. כשאישה מתבגרת, היופי מלא לה את כל הראש. התקשטות כזאת, והתייפות כזאת, ושמלה כזאת, ונעליים כאלה.
הראש שלה ביופי. אצל שרה אימנו אותו דבר. אז אלוקים ברא אותה יפה, אז מה? צריכים לעשות מזה עניין? יש לה מה להתגאות בזה? לא יכולים למה להתגאות. שום דבר. צנועה ותאורה וקדושה, אותו דבר. בת 20, היופי שיחקת לה כמו בגיל 7. לא, זה יפה. מה? אתם תראו, אנשים מחפשים במה להתגאות. אחד הולך עם שרירים כאלה, אחד עם גוף משולש כזה, כל אחד מנסה מה להתגאות. אחד בשערות, אחד בציפורניים, תראו אותו ככה ציפורניים, זה כל אחד מחפש. כבר צעק הנביא ירמיהו, אל יתעלה לחכם בחוכמתו, לא עשיר באושרו, לא הגיבור בגבורתו, זה לא כן נתן לך. אותו דבר היופי. מה יש לבן אדם להתגאות? אבל זה יהודה. יהודה. שאנשים מחפשות את היופי, מתגאות ביופי, מתפארות, שהשבח של שרה אימנו, שזה בדיוק היה בגיל 20 כמו בגיל 7, לא תפס את המקום. אז מה הם יפה? בדיוק כמו אצל בעלה הקדוש, אברהם אבינו, שבגיל 75 הוא ירד למצרים, הוא אומר, עכשיו אני שם לב, הנה אתה ידעתי כי אישה יפה, עכשיו פתאום אני רואה שהוא כבר בגיל 75. והיא כבר גם מבוגרת. הביניהם הפרש, 10 שנים, 65. ולמה עכשיו פתאום הוא ראה? כי עכשיו זה רלוונטי. יורדים למצרים, שם כולם קושים. היו קושים, זה לא כמו היום. אלה שגרים במצרים, אז זה לא מצרים. זה גזע אחר. קושים. הם לא ראו אף פעם אישה לבנה. הם באו מהצפון. היו לבנים. מהרב נריים. לא ראו אף פעם אישה יפה. אז אני צריך לבדוק כאן אם יש מקום סיכון. כן, כן. יש סכנה. לכן עכשיו אברהם שם לב, אתה ידעתי. אותו דבר שרה. החיצונות בכלל תופשת את המקום. לא כלום. אלוקים עשה אותה ככה. שני חיי שרה. עוד פעם שנים. אומר רשי, כולן שווים לטובה. כולן שווים לטובה. מה לטובה? אדם עובר בחיים הרבה. לא רק שנים, גם ימים. כל שכן שנים. אם אדם ינסה לסרוק את השנים שלו, תשאלו. זאת הייתה שנה טובה, מוצלחת, מבחינה כלכלית, מבחינה בריאותית, מבחינה חברתית, קידום, דברים. השנה הזאת, ככה, פרווה. השנה הזאת שנה קשה, היו לו מחלות, היו לו הפסדים, היו לו צערות, היו לו משפטים, היו לו... אצל שרה אימנו, בברוטו, הכל לטובה. ואיפה זה יכול להיות? מה, היא לא עברה צרות? בטח, לקחו אותה בשבי מצרים. לקחו אותה בשבי אצל אבימלך. בנים לא היה לה. ילדים. אתם יודעים מה זה אישה שאין לה ילדים? מי לנו גדול מרחל אמנו? אמרה לי יעקב, אבל היא בנים, לא, היא מתה אנוכי. רק התשובה, כשאדם נמצא בבחינה של גם זו לטובה, זה תולדה של גודל האמונה שלו. ככל שאדם מאמין יותר שהכל עושה בורא עולם, הכל, וככל שאדם מאמין יותר ומרגיש יותר שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אוהב אותו, ולא יכול להיות שהשם עשה לו רע, לא יכול להיות. זאת הדרגה שרבי עקיבא קיבל מרבו, רבי נחום איש גמזו, גמזו לטובה, אז הכל לטובה. זה אומר דוד המלך, שבטך ומשענתך, מה זה שבט? שוט, שוט. משענתך זאת משענת. אומר דוד המלך, בין אם אתה מרביץ לי, משוט, מצליף,
ובין אם אתה עוזר לי, תומך בי, חזק אותי, אם אינך אמוני. זה שווה לזה. למה זה שלך? הוא לא אומר השבט והמשענת. דוד המלך לא אומר שהשבט והמשענת זה אותו דבר, זה לא נכון, זה בדיוק הפוך. שבט זה רע, שבט זה כואב, שבט זה מבזה. משענת זה טוב. שבטך. ככל שאדם מאמין יותר, שהמכות הם מהשם, אז הוא יודע שזה לטוב. כמו משלת, זה שרה ממנו. זה כולם לטובה. כי כשמסתכלת אחורה, על 127 שנה, אמרה, הכל טוב, תמיד טוב, הכל טוב, הכל טוב. ככה הדרגה של הצדיקים. הרבי מבלז, רבי אהרון, ערך צדיק לברכה, כל החיים שלו היו רבויי סבל. ממתי שהוא נולד? הוא היה אדם מאוד מאוד חלש, מאוד מאוד חולני. תארו לכם, שאבא שלו, האדמו"ר מבלז, אסר עליו ללכת למקווה. אתם יודעים מה זה צריך לעשות למקווה? אין מה צריך לעשות למקווה. אין מצב שבן אדם הולך בבוקר לפני התפילה למקווה, אין. אחד מהדברים הכי חשובים שבאו מתלמידי הבעל שם טוב. הוא אסר עליו, הוא לא הלך אף פעם למקווה. לא אומר, אתה יכול להצטנן. ובגלל פקודת אב, כיבוד אב ואם הוא לא הלך. אז מסופר שפעם חסיד אחד ראה שבשלוש בלילה הוא נעלם. כל פעם הוא ראה אותו נעלם בבית מדרש, הוא יושב ולומד יום ולילה. ידע בעל פה שהוא כאן ערוך שעשה הכל. נעלם. אז הוא החליט שהוא יעקב אחריו לראות איפה הוא נעלם. עקב אחריו הלך, ראה אותו הולך למקווה. וכל החסידים ידעו שהוא לא הולך. האביב אסר עליו שהוא מאוד חלש. אז הוא דיכנס לראות. אז הוא ראה אותו נכנס בפנים, מוריד את הבגדים, מגיע עד המים, עומד לפני המים של המקווה, אומר בגלל מצוות כיבודיו, אני לא נכנס למים. חזר אחורה, התלבש ויצא. זה עבודת השם, המסתורים לאף אחד. סיפר הרב שטרנבוך, אב בית דין של ידידה חרדית, הוא נשוי לאישה בשם שכטר, אבא שלה היה עשיר מופלג. ומתי שעשו את השידוך, אז אבא שלה, בחורה, הרב שכטר, הוא לקח אותו אצל רבי מבלז, שייתן להם ברכה. אחרי הרוסים. אז הם באו לשם, בשעה 11-12, בצהריים. אז אמרו לו, צריך לחכות, הרי בו מתפלל שחרית. אז הוא חשב בלב, מה זה, בשעה כזאת מאוחרת, מתפללים שחרית, נגד השולחן ערוך, צריך להתפלל, כבר עבר זמן תפילה. טוב, הרבי גמר להתפלל, הוא בא, אז הוא הציג לו, אתה רואה איזה חתן של הבת שלי. והצדיק עם בלי, זה היה לו רוח הקודש, שראו את זה כל הזמן, כל הזמן. אז הוא בא לברך אותו, אמר לו, תדע לך, אני ער כל הלילה, מהבוקר אני כבר, ואני רוצה להתפלל כל הזמן, אבל הוא לא יכול, ואולי שיש לו בעיות במעיים, הוא סבל קשה מאוד כל החיים, במעיים, הוא בקושי אכל, אכל כל יום, אולי כביצה, הוא היה עורב עצמות, והסיבה שאני מתפלל כל כך מוכר, הוא הרגיש שהוא חושב את המחשבות האלה, אז מראש כבר הוא התנצל לפניו, הביאו לו בגלל שאני אנוס, לא יכול.
אוקיי, עד הרגע הוא. היה לו כל החיים שלו צרות, קיצור. הייתה לו בת משוגעת, איבד את כל המשפחה בשואה, כל המשפחה, אשתו, ילדים, כל. לא רק שהוא לא התאונן פעם אחת בחיים, לא רק שהוא לא הזכיר פעם אחת בחיים את מה שקרה לו, פעם הגיע חסיד, אחרי המלחמה הגיע לארץ משוויץ, חסיד גדול של הבלס, והוא כולה רואה את הרב בכל השואה, כל השנים, אז שהוא בא, הוא ראה אותו, אמר, שמעתי שהרב סבל הרבה, עצר אותו, תחזור בך עכשיו, תגיד עכשיו ככה את דרכו בקודש, 3 פעמים תגיד, אני לא סבלתי אף פעם בחיים שלי, תגיד, אני צריך להגיד, 3 פעמים הרב לא סבל אף פעם בחיים, זה אצל שר האמן, זה הצדיקים, צדיקים. ואותו דבר קראתם בספר לפיד האש של האדמור ביצנס, שאיבד אישה, 11 ילדים, לאושוויץ, הוא אף פעם לא הזכיר את זה, אף פעם לא דיבר על זה, אף פעם לא בכה על זה, אף פעם לא התעונן, תמיד היה שמח במצבים הכי גרועים בתוך אושוויץ. כולם לטובה. כולם שווים לטובה. כולם שווים לטובה. לכן כמה שבן אדם חסר לו את זה, סימן שחסר לו באמונה. סימן שחסר לו באמונה. וכמו שבן אדם הולך לרופא, כמו שבן אדם רחמנא ליצלן, הולך למנתח, חתך לו את זה, תפח לו את זה, בקיצר. כולנו יודעים שבית חולים זה לא גן עדן בדיוק. זהו. וכל בן אדם שהולך לבית חולים, מראש הוא יודע שיסבול יותר, פחות, איך אומרים? די לו שהוא חי, די לו שיצא חי משם. אז מה, יש לו משהו נגד הרופא? את המשל הזה נותן רמח"ל במסילת ישרים, תסתכלו, בפרק י"ט, אומר רמח"ל, אם הרופא חותך לבן אדם חתיכת בשר, האם הוא מתחנן אליו, תשמע, תחתוך פחות, תחתוך פחות, תעשה טובה? הוא אומר, תחתוך יותר, כמה שצריך. כמה שצריך. הוא יודע שהוא חותך לטובתו. אותו דבר אומר רמח"ל. אם הקדוש ברוך הוא מייסר בן אדם, הוא צריך לדעת שזה לטובתו. לכן הצדיקים גם לא מתפללים על עצמם אף פעם, שאלוקים ייתן להם פחות איסורים. סיפר רב שטרנבוך, הוא היה מאוד מיודד עם בן אדם אחד, קראו לו רבי מרדכי פוגרמיינסקי. הוא היה ידוע באירופה, לפני השואה, ואחרי השואה, בתור העילוי של הדור. העילוי של הדור. ואז אחרי המלחמה הוא עבר את המלחמה בגטו קובנה. בעבודת השם שלו בגטו הייתה לא תאומן. לא בוגרמנסקי. ואחרי המלחמה הוא חלה. לא יודע במה סרטן, לא זכר את זה. הוא חלה מאוד. הוא מת בסוף מהחלה. והיו לו איסורים נוראים. והוא אמר לרב שטרנבוך, שהוא מתפלל להשם כל יום, שייתן לו משהו יותר איסורים. הוא אומר, אני רוצה לגמור את הכל כאן, לא רוצה לבוא עוד פעם בגלגול. שרוצה לשלם את החשבון, אבל עד הסוף. הרופאים רצו לתת לו מורפיום. אם אתם יודעים, יכולים סופניים, אנשים שיש להם כאבים גדולים, ייתן להם מורפיום. הוא לא הסכים, הוא לא הסכים להוריד את הכאבים. הרופאים אמרו שלא ראו דבר כזה אף פעם. איך באדם חרק שיניים, והם יודעים, הרופאים כל מחלה כמה כאב גורמת. ושותק ומחייך וסובל, לא בוכה, לא צועק, לא. אמרו שלא מבינים. אז הוא אמר לה שתם בו. הוא רוצה את הכל, את הכל, אבל כאן, עכשיו, לא רוצה לבוא. כולם לטובה.
לכן כל התהיות של בני אדם חוסר אמונה. ומכאן השאלה הלא נכונה, שהיא מאוד מאוד נפוצה. צדיק ורע לו. למה היא לא נכונה? כי צדיק אף פעם לא היה לו רע. ומי שהיה לו רע הוא לא צדיק. מי שהיה לו רע הוא לא צדיק. כי הוא חושב שאלוקים עשה לו רע, אז איזה צדיק זה? כמו שבן אדם יקלל את המנתח שחתך לו חתיכת רגל או חתיכת יד רחמנא ליצלן. יקלל את המנתח, אולי אפילו ארביץ לו. היום גם יש כאלה שמרביצים לרופא. מה? תגיד תודה. הרבה אנשים משלמים הרבה כסף, לא 10,000. אני יודע מישהו, היה חולה, היה כאן בישיבה פעם מישהו. ונהיה לו סרטן, בראש. ואמרו שצריכים להציל העין. הם שכרו אותה בן אדם מספר אחד בעולם, בניו יורק. ורק הניתוח הזה, עקירת העין, הוא חזר לכאן עם עין אחד. מקרו לו שם עין, ליד הסרטן. עלה לו 200,000 דולר. העקירה, שעשה הפרופסור הזה שם במנהטן. והוא אמר לו תודה רבה על הרופא, ואתה לא מכתב תודה. הוא לא כעס אליו שקר לו את העין, עוד שילם לו 200,000 דולר. כי הוא יודע שהרופא הזה שם באמריקה, עשה את מיטב יכולתו כדי להציל לו את החיים. אז עכשיו השכל הישר אומר, האם אלוקים פחות טוב מהרופא הזה במנהטן? אז אם בן אדם יש לו אמונה שאלוקים אוהב אותו, הוא יודע זה מה יש. מה שהשם עושה לו זה את כל לטובתו. זה שאתה לא מבין, האיש ההוא שעקרו לו את העין, שהוא למד כאן, היה אברך כאן, הוא הבין, המשפחה הבינה. אבל ילד קטן לא מבין גם למה אמא שלו לוקחת מחט ומוציאה לו את הקוץ מהיד. והוא צועק, ראו רק את המחט צועק. והוא בטח לא מבין למה היא לוקחת אותו לרופא שיניים. ועוד פחות מבין למה היא לוקחת לו לטיפת חלב, לתת לו זריקה, איזה חיסון. הוא גם לא מסוגל להבין. הוא גם לא מסוגל. למען האמת גם האמא לא מבינה, היא גם לא רופאה. אבל היא לפחות יודעת ש... האחות או הרופא או יהיה מי שיהיה, עושה את מה שצריך לעשות. אז מה, אני אשאל אתכם. אז את מידת האמון שאנחנו נותנים בכל מיני בשר ודם, במכונאי של הגרש, ברופא שיניים, וכיוצא בדבר, בקבלן של הבניין, בכל תחום שאנחנו צריכים, בחשמלאי, באינסטלטור, שהם עושים כמיטב יכולתם, אנחנו משלמים להם. אז אנחנו לא צריכים לתת לקדוש ברוך הוא. שמישהו פעם הסבירו לי, זה בצורה רציונלית. אם אדם כופר, אין לי איתו עסק, בסדר. מה נעשה? מסכן, לא זכה לאמונה. אבל אנחנו לא מדברים איתם. אנחנו מדברים על עצמנו. על עצמנו. אז מידת האמון הזאת לא צריכים לתת לקדוש ברוך הוא. שרה אמנו. שני חיי שרה, כולם לטובה. גם שחטף אותה הפרוע הזה, גם שתפס אותה אבי מלך הזה, גם שלא היה לבדים כל השנים. יודעת שהכל לטוב. איך? למה? למה היא צריכה לדעת את ההסברים? המסברים. כמו שאף אחד לא שואל את הפרופסור, למה? הוא אומר, אתה תלמד 20 שנה רפואה, תבין מה אני מדבר. מה אתה מבין? כאילו את המילים שאני אומר, אתה לא מבין. יש להם שפה לטינית. הם כותבים את כל הדברים בלטינית. אז מה אתה, מי למה אתה מבין? תסביר לך למה ואיך ומה השיקולים? לא מבין. אז אם אתה לא מבין למה הגרז'ניק החליט שהמנוע שלך הלך וצריכים מנוע חדש, ולמה הטכנאי החליט שמכונת כביסה הלכה
וצריכים מכונה חדשה. ואתה מסכים. אז רק באלוקים אתה דורש נימוקים. רק אותו, אם אתה לא מבין, סימן שהוא לא צודק. הרופא שאתה לא מבין, צודק. הרופא שיניים שאומר שצריך עקירת שן, הוא צודק. כולם צודקים, חוץ ממנו. תגידו לי, זה לא רבו. אלא מה? היצרה, אין לו שום דבר, לא נגד האינסטלטור, לא נגד הטכנאי של מכונת כביסה, ולא נגד הרופא והמנתח. אז הוא לא מסית אותך, אל תיתן בו אמון, נוכל, רמאי, שקרן, בעל אינטרסים, בעל אינטרסים. אבל היצרה יש לו עניין שאנחנו לא ניתן אמון באלוקים, שזה הוא קיים. היצרה כל התפקיד שלו להביא את האדם לכפירה. לא חשוב איך הוא הולך בחוץ, אם הוא הולך זקן ופירות ושטריימל, הוא הולך ערום וקירח ומקועקע ואני יודע מה. כל אחד הוא לא מתייאש, הוא עובד. לערער את האמון בקדוש ברוך הוא. זה יסוד כל המצוות, כמו שכתב הרמב"ן סוף פרשת בו. אין לבורא עולם שום דרישה מהתחתונים, מבני אדם, אלא שאומרו בריאותיך אנחנו, שתי מילים, בריאותיך אנחנו, אנחנו תפה שלך. וזה מה ששרנו בראש השנה, אנו צונך ואתה רואינו. והצון מבין שהרואה דואג הכי טוב לצון. זה הביזנס שלו. הפרנסה שלו. השם רואי לא יחסר, אומר דוד המלך. הוא הרואה שלי. הוא יביא אותי פוש דשא, עשבים, מים. זה תפקיד שלו. זה הדרגה של הצדיקים. שבכל מצב הם אומרים זה טוב. ולא מתפלל בכלל. שישנו להם מזה. קודם שזה טוב. הם מתפללים על אחרים. הצדיקים מתפללים על אחרים שמסכנים. זה צריך כסף, זה צריך בריאות, זה צריך שלום בית. והצדיקים כואב להם הלב על כל אחד. שהשם ירפא את זה ויתן שלום בית לזה ופרנסה לזה, זה כן. אסור להשתמש בדרגת האמונה כדי לא להתפלל על השני, כדי לא לעזור לשני. זה התפיסה של הגויים. שאמר אחד אפיקורס לרבי עקיבא, אם אלוקים אוהב את העניים, למה הוא עושה אותם עניים? אם הוא רוצה שלם כסף, הוא יכול לתת להם. סימן שהוא לא רוצה, למה אתם נותנים צדקה? אם אתם נותנים צדקה לעניים, סימן שאתם נגד אלוקים. הוא רוצה שיהיו עניים. יתבלו, מה אתה נותן להם? אמרנו רבי עקיבא, הוא רוצה וציווה אותנו בתורה שאנחנו נותן להם. הוא מסיבות מסוימות ברא אותו אני, אבל אותי הוא ציווה לתת לו, לרחם עליו, לאהוב אותו, להתפלל עליו. שני דברים שלי. זה הנהגות. זה הנהגות שלי. אבל לעצמם הצדיקים, כולם לטובה. כולם לטובה. זה ההספד, רבותיי. וזה כתוב בהמשך, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. זה ההספד על הצדיקים. לצערי שמעתי לא פעם, ולא פעמיים גם את ההספדים של אנשים לא צדיקים. מה אני אגיד לכם? עמד כאן נשיא המדינה פעם. כן? והרצל, והספיד מישהו. הספיד מישהו. אז מה הוא סיפר בהספד? היינו שותים ביחד דברים טובים. שני אלכוהוליסטים. אז הוא מספר בהספד לפני המת, היינו שותים דברים טובים. הם שמעתי את ראש עיריית ירושלים בשעתו, טדי קולק. הביאו איזה עשיר אחד גדול מאוסטריה, הקבורה, חבר שלו.
הוא אמר באספקט, הוא ידע למצוא את המסעדות הכי טובות. איפה שיש את האוגות והבשרים הכי הכי טובים, הוא ידע למצוא. זה היה אספקט שלו. אוי ובוי שככה רואים את החיים. אוי ובוי עוד יותר. שיש לאנשים שכל, זה, הוא מת כבר, אתה יודע, הוא משפיד עליו. משכן, התחיל לצאת למת הרוג בפה, כשהוא נזכר בכל ההוגות האלה. איפסי, זה ההספיק של שרה ממנו. כל העולם של הרוח דיות, של בן אדם למקום, ולא פחות בן אדם לחברו. מה הביא את שרה ממנו לשמחה? מארי לושי אפילו גוד באו זורחים, מי בא? זה אמריקה, מי בא? זה כמה רבים, יחפנים. ראשו. הם רבים, צריכים אוכל, מארי לושי, ויצרי ממנו, רצה בתשעים. כנם בתשעים. זה עולם רוחני. עולם רוחני, רואה את הכל אחרת. עולם רוחני מגמד את כל העולם הזה. הרב שטיינמן, נקרונו לברכה. שהוא היה סקפן, ראיתם פעם, היו הוותיקים ראו, היה לי שם סרט גם שמראה כל הבית שלו, המטבח שלו, החיים שלו. הוא אומר שיש לו הכרת הטוב מאוד גדולה לאשתו, שהייתה מבית עשיר, בשוויץ, מבית עשיר, והסכימה לגור איתו בתנאים האלה, שאני שבישראל לא גר. תאמינו לי, הייתם מבינים בן אדם הכי עני לבית שלו, לא יגר שם. לא, עכשיו אני ראיתי. היא הסכימה לבוא. למה? האישה מקבלת מהבעל. מקבלת פרושו והיו לבשר אחד. לא צריך לדבר על זה. צריך לנצח. כמו זה המופת האישי. כמו שהאדם של הבן אדם הולך מהידיים לחגליים, ללב, למוח. ככה גם כאן. אם הבעל, הצדיק, הוא מרגיש שכל העולם הזה זה כלום. כלום. אז זה עובר אוטומטית לאישה. עובר אוטומטית. וככה גם להפך. אם יש לו חמדת ממון, זה עובר גם. לאיזון הדדי. איזון הדדי, בין לבין. זה שרה ואברהם. בכל המצבים חיו. אותו דבר. פעם היו לאברהם אלפי תלמידים, רבבות תלמידים בחרן, והוא יוצא לארץ ישראל, עם הנפש אשר עשו, איזה אדמור גדול. אלפים, רבבות. הוא מגיע למצרים, כולם עזבו אותו בדרך. מגיע לבד, הוא ולוט, הוא ואשתו. אותו דבר. כל עליות, ירידות, זה מה שכתוב כאן רבותיי. כולם שווים לטובה. כולם שווים לטובה. וזה מה שאנחנו צריכים עוד מעבוד, מה אתם חושבים? זה הטעות. אחת הטעויות הכי גדולות, שלומדים תנ"ך, גם בית ספר חילוני לצערי, גם בדתי. לומדים את הסיפור, את הרקע, ורשב"ם פירש ככה, ורש"י פירש ככה, כבר שלומדים ברמה גבוהה, ואבן עזרא ככה, יפה, הבן אדם גמר את הפרשה, והוא יודע איזה פירוש כזה, עזוב אותך. זה לא מטרה של החומש. בטח לא כמו שלומדים החילונים, שבכלל לומדים את הכל אפיקורסות. כל מה שלומדים תנ"ך, זה להראות שהתנ"ך לא נכון. הבנתם? אתם זוכרים. כל מה שלומדים, שזה פיברוק וזה לא נכון, ולא היה ולא נברא, ולא היה שרה ולא היה אברהם, הכל אליגוריה, קיצור, אפרה לפומה. אבל איפה יוצא בודדתי? מה לומדים? מה שהמורה למד באוניברסיטה תנ"ך. למד ממורצים אפיקורסים תנ"ך באוניברסיטה. ומה הוא לומד את התלמידים? זה פירוש כזה, זה אומר אותך מה זה פירושים. התורה זה ספר מוסר. התורה זה ספר מוסר. התורה כל שורה וכל מינה באה לתקן את האדם. משל,
בידיו הלך לרופא, כואב לה הרגל, כואב לה אוזן, לא כואב לה. הרופא לקח פתק, כתב לו, נרשם, זה כדור פעמון ביום, זה משקל 3 פעמים, כתב לו פתק. יופי. הבן אדם לקח את הפתק, וכל שעה היה קורא את הפתק. זה 3 פעמים היום, זה פעמיים ביום, קרא את הפתק, קרא את הפתק, קרא את הפתק. אחרי חודש הוא בא לרופא, הוא נשמע, דוקטור, אותו דבר, יותר גרוע, כל הכאבים, יותר גרוע. אמר לו, מה עשית? אמר לו, מה עשית? הפתק שלך קראתי אותו לפחות 20 פעם ביום. קראתי, החזקתי את הדף שלך וקראתי אותו. הוא אומר, טיפש, אידיוט. זה הפתק לבית מרקחת. זה לא בשביל שנקרא אותו. ילך לבית מרקחת, תנו לך את הכדור הזה, את המשחה הזאת, תאכל אותם. את הכדור תבלע, את המשחה תמרח, אז ילך לך המחלה. לא סתם תקרא מה כתוב שם בפתק, קראת. אנשים שנתנו לנו את התנ"ך לקרוא? לא, ממש לא. נתנו לנו ללמוד, ליישם בספר מוסר. תראה איך היה אברהם, תראה איך היה שרה, איך הם פעלו כאן, איך פעלו כאן. זה כל המציאות של הלימוד האמיתי. ואדם אחרי שהוא לומד את הפרשה לעשות קצת אחרת. לא שהוא יודע עוד חירו שרמבן אמר ככה, אבל זה לא ככה. יופי, יש לו לימוד אקדמי, יש לו לימוד תלמיד חכם, הוא יופי. מומחה לפרשת שבוע, מומחה לתנך. מה מומחה? מה זה נתן לך? זה מה שאמר רב ישראל סלנטר, פעם הוא שאל מישהו, מה למדת? אמר, מה זה מה למדת? אמר, אני יודע כל השס. אמר לו, נכון. אתה למדת את השס, אבל תגיד לי מה השס לימד אותך. מה השס לימד אותך? מה הפרשה לימדה אותך? מה זה? אתה אותו דבר, אז חבל הזמן. מה זה יתה לך? לכן כל הכוונה שלנו, אמרו חז"ל, חייב אדם לומר מתי הגיעו מעשיי, זה מעשיי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. אברהם, יצחק ויעקב. מה עושה אברהם אבינו? בא לספוד לשרה ולבכותה. תיכנסו בבית אבלים אצל אנשים ירא שמיים, בין אם זה אשכנזים, בין אם זה ספרדים. ספרדים תראו כל הזמן דרשנים, דורש, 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 אחד הולך, השני בא, השלישי, מה זה מת, מה זה נפטר, מה זה חסד, מה זה? תיכנסו אצל אשכנזים, תראו, זה באיש הזה, האישה הזאת, הילדים, הילדות מדברים על האבא, על האמא, על הנפטר, איזה מעשים טובים. איזה יראת שמיים, איזה גמילות חסדים, איזה לב טוב, איזה הכל מעלות של הנפטר. כשיוצא לי ואני מוכר להיכנס לבתים שלא שומרים, שבים על התולחן ועושים פלאברות. מת, לא מת, מה? מת. זה פוליטיקות, זה כלכלה, זה כלום. הלך. למדת משהו ממנו? ראית משהו מהנפטר? לא. לא. כל הראש אולי משאיר ירושה ולא ירושה וחרקו את הירושה. ומתחיל מרבקה ראשיבה. אני ראיתי את זה. זה כבר לא מדבר עם זאת, פתחו צבא, הוא כבר לא מדבר איתה, והיא לא מדבר זה טוב, ומה זה כאן. ובוא אמרה לספוד לשרה, הנה, אתם רואים מה זה הספיק. את המעלות, את המעלות הגדולות שיש לכל בן אדם. ומה שמדברים כאן זה עובד למעלה. ומה שמדברים כאן זה עושה נחת רוח לנשמה, היא נמצאת גם שם. עבור אברהם לספוד לשרה. לכן ההספד תופס מקום גדול מאוד. ההספד על מעלות רוחניות, לא על שעתינו דברים טובים, לא על מסעדות ועל אורות. מן כל הדברים שאיבדנו, ממסורת איבדנו אפילו את הדבר הזה. לכן הווה, נקיים את מה שאמרו חז"ל, חייב אדם להגיד מתי הגיעו מעשיי לידי מעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. ללמוד הכל מאבות הקדושים, ואז נזכה להיות בנים אמיתיים.